קצת מזייף טיפה, אבל הכיוון הוא כיוון חיובי. ברוכים הבאים לבירת המוזיקה של ישראל. ברוכים הבאים לראש העין. החלום של ראש העין הוא להפוך לאחת מבירות המוזיקה העולמיות, כמו ניו אורלינס ווינה. כאן רוצים להפוך את העיר למותג מוזיקלי. הרעיון שעומד מאחורי התפיסה היא לחבר את התושבים דרך המוזיקה. כל עיר אני חושב שמחפשת את הדברים שמחברים אותה ושיוצרים את הדבק המלכד של תושבי העיר. המטרה היא שכשתשמעו ראש העין לא תחשבו על מחלף קסם או שכונות תימנים ואנשי קבע, אלא יתנגנו באוזניכם צלילים קסומים. אז איזו עיר זו ראש העין? עיר המוזיקה. ומה זה אומר? מה עושים פה? שרים בלי סוף. ולא רק שרים. משנת 2005, אז התחילו לעבוד במרץ על מיתוג העיר. שומעים ורואים כאן רק מוזיקה. מטייל צלילי המוזיקה דרך הכיכרות לדלתות הבתים. ובעיקר משקיעים בחינוך מוזיקלי. והמיתרים הולכים על פני יש. הוקמו גן מוזיקלי, 6 בתי ספר יסודיים על טהרת המוזיקה וקונסרבטוריון. אני רוצה לשמוע דיקציה, קריזמה. אין כמעט ילד שלא יוצא מהבית בבוקר עם כלי נגינה לצד הילקוט. 2, 3, 4. תמיד הייתה מוזיקה בכל בית. רק שרים, רוקדים, אוכלים גת ועושים שמח. זה מההתחלה ככה התחיל. אבל דווקא ותיקי העיר התימנים, שמוזיקה אצלם היא לא מיתוג או טרנד, אלא חלק מהמסורת, מרגישים ששכחו קצת את המקורות המוזיקליים של העיר. לא מתערבבים איתנו, את מבינה, השכונות החדשות. אין כזה כאילו אחווה בכיוון המוזיקה בכלל. הבנת? כמה פעמים הייתי שם, לא הפסדתי 5 פעם אחת. רציתי לראות האם תימניה תעלה לבמה ותשיר. עיר היא לא יוגורט או ג'ינס, וקשה למצוא מיתוג שיהיה מקובל על כל התושבים. אבל בראש העין כבר רואים תוצאות, ועכשיו הם רוצים להפיץ את הבשורה. מי אתם רוצים שידע על זה?